קיבלתי מכתב! דגי, תראה, קיבלתי מכתב, כתוב כאן, לכבוד מר קישקשתא. זה בשבילי? בטח. יו, כנראה שדן הדבר עבר פה הרגע. וואו. יו, אני כל כך אוהב לקבל מכתבים. אתה יודע למה? אתה יודע מה הכי כיף במכתבים, דג? הכי כיף זה שאתה לא יודע מה יש בפנים. בגלל זה אני לא אוהב לפתוח את המכתבים מיד כשאני מקבל אותם. הנה, אני אוהב לחכות קצת. אני מזמזם לי שיר. עד שאני לא יכול יותר, אני חייב לראות מה יש בפנים. וואו, יש פה... וואו, גלויה! איזה יופי! מר קישקשתא יקר! מר, איזה יופי, מר! לעולם לא קראו לי מר. עליך להחזיר את הספרים ששאלת מהספרייה. כיפה אדומה, מעשה ב5 בלונים וסיר אסירים. בשביל זה לשלוח לי מכתב? בשביל זה לבזבז דף יקר? לא חבל על הזמן של דן הדבר? אני חייב לרוץ לספרייה להחזיר את הספרים האלה. אני מקווה שלא שמעתם איזה ספרים. דר דבר מאושר, נהדר להיות כזה דבר. עם עלות השחר, כשהעיר עוד נמה, דר דוהר באוטו האדום. דר דבר מאושר, נהדר להיות כזה דבר. ציפורים שרות לו, בוקר טוב אומרות לו, דר תמיד שמח גם היום. כל אחד מכיר את המכונית, אוהבים אותו, כל כך מחכים לו פעם. כן, אולי כבר מחר הוא ידפוק גם על הדלת שלך. דר דבר מאושר, נהדר להיות כזה דבר. ציפורים שרות לו, בוקר טוב אומרות לו, דר דבר שמח מאושר. דר דבר שמח מאושר. דר דבר שמח מאושר. בבוקר נאה אחד נסע דר הדבר בדרך במכונית מלאה חבילות ומכתבים שהיו מיועדים לתושבי הכפר. לפתע הוא נאלץ לעצור. עדר הכבשים של אלף חצה את הכביש. אל תדאג, טול, הן לא יאכלו אותך. הכבשים נכנסו לתוך שדה, ודר יצא שוב לדרכו. התחנה הבאה שלו הייתה בית הספר של הכפר. איפה כולם? הילדים הביאו איתם לבית הספר דברים שונים לתערוכת חקלאות. שלום דר. צ'רלי הביא זר פרחים. ראית?
לוסי הביאה סל ביצים. תסתכל. התרנגולות שלך יהיו עסוקות. שלום תום, מה אתה הבאת? אפרוחים. וטום פוטג' הביא כמה אפרוחים בני יומם. בזהירות תום. דר הביט בעניין בכל הדברים האלה ושכח את המכתבים שאיתו. וביל בא והביא לו כוס תה. בבקשה, דר. תודה ביל. הנה המכתבים, מסור אותם בבקשה למנהלת. ביל לקח את המכתבים. שרה באה לקחת בחזרה את הכוס. אפשר לקחת את הכוס? סיימת לשתות? כמעט. תודה שרה. זה היה נפלא. להתראות. להתראות, דר. פום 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 רום פום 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 פידים. חזרתי טול. עכשיו נאותת ונצא לדרך. דר דבר מאושר, נהדר להיות כזה דבר. עם עלות השחר, כשהעיר עוד נמה, דר דוהר באוטו האדום. דר דבר מאושר, נהדר להיות כזה דבר. ציפורים שרות לו, בוקר טוב אומרות לו, דר תמיד שמח גם היום. כל אחד מכיר את המכונית, אוהבים אותו, כל כך מחכים לו פעם. כן, אולי כבר מחר הוא ידפוק גם על הדלת שלך. דר דבר מאושר, נהדר להיות כזה דבר. ציפורים שרות לו, בוקר טוב אומרות לו, דר דבר שמח מאושר. דר דבר שמח מאושר. דר דבר שמח מאושר. דר כמעט סיים את חלוקת הדואר. הוא נעל את המכונית, ומאחר שהיום היה נאה כל כך, הוא החליט לאכול את הכריכים שלו על הגבעה שמאחורי חוות תומסון. איזה יום יפה. זה ממש מקום מתאים לאכול את הכריכים שלי. טוב, יש לי אפילו זמן לנוח מעט. השמש ליטפה אותו בחמימות ודר החל להרגיש רדום. אחר כך. אבל התרנגולות של גברת תומפסון היו ערות לחלוטין, ודר השאיר את קופסת הכריכים שלו פתוחה. והמפתחות שלו היו מונחים לצידה. לאן היא נעלמה? הנה היא. אופס. אני מוכרח להשיג בחזרה את המפתחות שלי. בלעדיהם לא אוכל להתניע את המכונית ולהמשיך לחלק את הדואר. איזה חום היום. אז שם את נמצאת. אוי ואוי, כבר בזמן לא טיפסתי על עץ. נו, אם אין ברירה... זהו זה. כן. בדיוק כשדר שלח את ידו לעברה, הפילה התרנגולת את המפתחות וברחה לה. עכשיו היו המפתחות תקועים על העץ. כשדר טיפס לקראתם נשבר הענף.
ישר בתוך שיח קוצני. גברת תומפסון שמעה את המהומה ובאה לבדוק מה קורה. שלום הדבר דר. שלום גברת תומפסון. דר סיפר לה על התרנגולת הגנבת. מה אתה סך? מעולם לא שמעתי על דבר כזה. שדה קטנה שכמותה. מוטב שנביא סולם וננסה להגיע אל המפתחות. קדימה, נלך. תודה גברת תומפסון. אם לא אגיע עליהם לא אוכל להמשיך בחלוקת הדואר. אסור שזה יקרה. בייחוד כשאני מצפה למכתב מדודה ג'ין. היא צריכה להודיע לי אם היא מגיעה אלינו לחג או לא. אני מאוד רוצה שהיא תגיע. והם הלכו להביא את הסולם. הכל בסדר? כן, כן, בסדר גמור. הנה כאן. טוב. תודה, אני אקח אותו עכשיו. הנה. היזהר דר. מצאתי אותה. יופי, אני שמחה. תראי, הנה הם. נהדר. יש כאן עוד משהו. עוד משהו? המון דברים. ממש אוסף שלם. יא! היזהר. דר הוריד את הכל למטה כדי להראות לגברת תומפסון. ראי. היו שם כל מיני חפצים נוצצים. הנה טבעת הנישואים שלי. היא נעלמה בראש השנה, ואני חשבתי שהיא נפלה לתוך פתח הכיור. אני שמח שמצאנו אותה. היזהרי, אני מוריד את הסולם. היזהרי, היזהרי. טוב, אל תדאג. זהו. התרנגולות שלי זללו את הכריכים שלך. מוטב שתאכל ארוחת צהריים אצלי. תודה רבה לך, דורותי. יפה מאוד מצידך. שב בבקשה. פשטידת בשר. בתיאבון. כשראה דר איזו ארוחה טובה גברת תומפסון הכינה, הוא שמח שזללו לו את הכריכים. גם גברת תומפסון שמחה, היא מצאה את הטבעת שלה. עד מהרה הגיע הזמן ללכת. תודה על הארוחה, גברת תומפסון, היא הייתה נהדרת. בוא טול, יש עוד עבודה לפנינו. טול. בוא כבר. תאר לעצמך, תרנגולת גנבת. מי שמע על דבר כזה? שלום הדבר דר. שלום סם. דר סיפר לסם על התרנגולת הגנבת. תרנגולת שגונבת דברים נוצצים. אולי כך נעלמה סיכת העניבה שלי. יכול להיות. להתראות סם. להתראות דר. המנוע נשמע מוזר. צריך רק לנקות. נו טוב. כשראה דר את גברת הברד, הוא סיפר גם לה על התרנגולת הגנבת. תארי לעצמך. מה אתה אומר? איבדתי עגיל כסף לפני חודש, וסיכת כובע. אולי הם נמצאים על אחד העצים בחוות תומפסון? מוטב שאלך לשם ואחפש.
בדרכו הביתה פגש דר את אלף על גבי הטרקטור שלו ועצר לספר גם לו על התרנגולת הגנבת. אלף לא יכול היה לחשוב על משהו שאיבד, אבל הוא חשב שזה סיפור טוב. לדר היה מכתב בשבילו. מכתב בשבילי, אדאג שלא לאבד אותו. להתראות, אלף. להתראות, דר. דר נסע לאיתו בדרך ושאל את עצמו למה התרנגולת של גברת תומפסון גונבת חפצים נוצצים. וטול? מעניין מה טול שאל את עצמו. חכם, הוא חיית המחמד שלכם בווידאו. בסדרה 3 קלטות, פינגו 1, פינגו 2, פינגו 3. מי שאוהב הומור, רואה לפי התור. פינגו, להשיג בחנויות.